ספר המידות, אמת, א', מי שרוצה לדבק את עצמו בהשם יתברך, עד שילך במחשבתו מהיכל אל היכל, ויראה את ההיכלות בעיני השכל, ישמור את עצמו מלומר שקר אפילו בטעות. ב', מותר לשנות בדבר שלום. ג', קט שקרים אינם מקבלים פני השכינה. ד. שרי לאו לצדיקאיה לסגועי ברמאותה עם רמאי. ה. כל המוסיף גורע. ו. על ידי שקר באים הרהורי עבודה זרה. ז. על ידי אמת לא ימות קודם זמנו הקצוב. ח. מרוח פיו של השקרן נעשה היצר הרע, וכשיבוא משיח אז לא יהיה שקר, ובשביל זה לא יהיה היצר הרע בעולם. ט. מי שהוא איש אמת, אזי הוא מכיר באחר, אם אחר דובר שקר אם לאו. י. הסימן של השקר, שלא יסכימו עליו רבים, והוא משלושה שהקדוש ברוך הוא סונן. י"א. עשיר מכחש, אין הדעת סובלו והוא נבזה בעיני עצמו. י"ב. תיקון לפה שייתן צדקה. י"ג. על ידי אמת העולם נשמר מכל הזקות. י"ד. על ידי חנופה בא לשקר. ט"ו. מי שנותן צדקה, שכרו שיזכה לאמת. ט"ז. השקרן שונא הניווט. י"ז. אדם ניכר על ידי משרתיו, אם הוא אוהב שקר, כי זה בזה תלוי. לפעמים משרתיו נופלים לעבירות על ידי שהוא שקרן, ולפעמים הוא נופל לשקר על ידי משרתיו, שאינם אגונים. י"ח. כשאין אמת, אין חסד. גם אינו יכול לעשות חסד עם בני אדם. י"ט. השקר מעכב את הישועה, כי השקר מגלה עוונותיו, כדי שלא יושיעו לו. כ. האמת הוא פודה מכל הצרות. כ. א. טוב לאדם שירמות, מי שיחיה וישקרן בעיני בני אדם. חף ב', כשיש אמת יש שלום. חף ג', מי שרחוק באמת רחוק בצדקה. חף ד', על ידי ב' נשבר עוד ברית. חף ה', על ידי אמת יזכה לשם עולם. חף ו', איש ואישה שרגילים לומר שקר, הבנים שלהם יהיו מתנגדים, גם יהיו פוגמים בברית. כ"ז. השקר בא על ידי שמקבל על עצמו פחד מבני אדם. כ"ח. על ידי השקר שוכחים את הקדוש ברוך הוא. כ"ט. מי שאין לו ביטחון הוא דובר שקרים, ועל ידי שקרים אין יכול לבטוח באמת. למד. לפי הריחוק באמת, כן מחזיק את אסור מרע לשוטה. למד א', מי שרוצה לאסור מרע ורואה שאין אמת בעולם, עושה עצמו כשוטה. למד ב', מי שאינו אומר שקר, הקדוש ברוך הוא מושיע לו. בעת צרתו, גם בנים יהיו לו. למד ג', על ידי דיבור שב, בא מכות בנים. למד ד', מי שמקושר לשב, בא לשכחה. למד ה', על ידי שקר בא לניוף, ומחזיק ידי מרעים שלא יחזרו בתשובה. למד ו', על ידי שקרים, אין לו רפואה אפילו בהרבה רפואות.
למד זין. מי שדובר כזבים נופל בחרב, גם נעשה שוטה. למד חטא, על ידי יראה באה לאמת. למד תת, מי ששומר את עצמו משקר, הוא מנצח תמיד. מם, מותר לשנות כדי להציל את עצמו. מם א', מי שאוהב כזבים הוא מבזה את הצדיק, גם הוא בעצמו נתבזה. מם ב', מי שדובר כזבים הוא עובד. מם ג', על ידי אמת ניצול מלשון הרע, גם תפילתו נתקבל. גם כשדנים אותו למעלה, דנים אותו לפי זכויות שלו. מם ד', על ידי חלומות ידע אדם עם ליבו אמת עם אלוקיו. ממהי, מי שמקיים דיבורו יכול לעשות פעולות. ממוו, מי שאין לו גאווה ניצול משקר. ממזיין, מי ששומר את עצמו משחוק של עיתול וידוע שהוא איש אמת. ממחת, מי שהיה שקרן מגלגול העבר, על ידי זה כשנתגלגל נעשה יתר יד. ממתת, מי ששומר את עצמו ודובר תמיד אמת, כאילו עשה השמיים והארץ, ואת הים ואת כל אשר בם. נון, השקר אינו אלא בפיו, אבל לא בכתב. נון א', דיברו תורה ונביאים וחכמים בלשון הוואי. חלק שני. א', על ידי שקר דבריו אינם נשמעים, גם על ידי שקר מעלמן חס ושלום כמה נשים. ב', על ידי אמת נתגלה ייחודו בעולם. ג', כשאתה רואה שקרן, תדע שגם המנהיג של האיש הזה שקרן. ד', על ידי שקר בא לידי גילוי עריות ושפיכות דמים, וגם מכשיל את הקשרים בגילוי עריות ושפיכות דמים, ומראה היתר מן התורה. היי, מי שאינו משנה בדיבורו, הוא יכול להשפיל הגבוהים ולהגביע השפלים. וו, מי שאינו מדבר אחד בפה ואחד בלב, אינו מתיירא מטביעת מים. זין, האמת מביא סובה. חטא, השלשול והעצירות בא על ידי שקר. טט, על ידי אמת בא הקץ.